מנעי קולך מבכי, אומר ירמיהו בנבואה, ועינייך מדמעה. וגם כאן אצלנו, אשת ראש הממשלה וכמוה נוספים חושבים שבעת הזאת נכון להחריש את הכאב, ללחוש את השבר של בגידת המדינה באזרחים שמוחזקים מעל 100 ימים בחושך. לא לדרוש באולפנים, לא לצעוק ברחובות, לבכות לתוך הכרית בשקט שסינואר לא ישמע. אם יש דבר אחד שלמדנו, שהוא מכיר אותנו טוב מכפי שהיינו רוצים לחשוב, בכל מקרה יודע שרובנו לא נסכים להקריב אנשים בשתיקה, שגם מול שיקולי תועלת או אסטרטגיה לא נוותר על אלו שעולמם חרב עליהם כל בוקר מחדש. האם זה מחליש אותנו? אולי, אבל בבחירה לא להסתיר את המכות היבשות יש גם כוח. מול הציניות של האויב האכזרי דווקא הבכי מזכיר מי אנחנו ועל מה אנחנו נלחמים. בכי ששום דבר לא יכול ולא צריך למנוע. כשישובו מארץ אויב, אז אולי נחשוב איך לנגב את הדמעות.